סלחי לי, איך המשקה? מרענן. מה, מרענן כמו בפרסומות? כאילו את עכשיו בלב ים, ושיבוט הרוקד סביבך, ואז בת הים משפריצה עלייך מים, וכלבי ים, ספלש ספלש, ספלש ספלש! ואז בידיים. ככה מרענן? לא, פשוט מרענן. לביאות פלוס, פשוט מרענן. בואו להתרענן בחוף פלוס ובו ים של הפתעות. מ-24 עד 29 באוגוסט. פרטים באתר. לביאות, לגוף ולנשמה.